לעת החדשה. אבי פיקר, דוקטור אבי פיקר, ידבר על ביטחון והתיישבות בסביבות גוש עציון לפני קום המדינה, עד מלחמת ששת הימים ואחריה. בבקשה. עמיחי? יש לי אייל? שעה וחצי. 14 דקות, אוקיי. אז א', אני ממש מרגיש שבפורום מכובד, כי גם אייל, גם לילך, גם בועז, כולם היו ראשי מחלקה, זה, אני לא מתעתד. כן. וטוב, אז כשביקשו ממני לדבר בכנס, אמרתי, רגע, אבל זה בכלל לא הדברים שאני עוסק בהם, ובעצם כשאנחנו עוסקים במחקר, אנחנו ננסים שעומדים על כתפי ענקים. אז חיברתי פה שלושה מחקרים שונים. באמצע זה שלי. ההתחלה, נדב פה, נדב פרנקל? לא פה. נדב, והסוף אודי מנור, וככה נוכל ממש לתת איזושהי תמונה רחבה על הסיפור של גוש עציון לאורך כל התקופה. ומכיוון שזמני קצוב, אז אני אנסה לעמוד בו. רבי, בגדול, היהודים החדשים לא אוהבים את ההר. התנועה הציונית נעתה להתיישב באזור הערים. זה מתחיל מכל מיני סיבות, בין השאר שהיכולת לרכוש קרקעות עם רצף גדול מאוד היה מאוד מוגבל באזור הערים, שבו אנשים קיבלו משבצות קטנות ומצומצמות. ואני אומר שעד ככה, עד שהתעמקתי בעבודה של נדב פרנקל, אני אמרתי, כלומר, לפי מה שקראתי, בעצם החקלאי הציוני שראה את עצמו כחקלאי מודרני לא הסתדר עם ההר. החקלאות בהר היא חקלאות פרימיטיבית. אתה שם כמה אבנים, יוצר 2 מטר, ואז לוקח חמור ורותם אותו למחרשה שאיתה אתה הולך ברגל. החקלאות במישור, ששם אתה שם טרקטור או קומביין, וחורש וקוצר וזורע ואוכל באותה שנייה, היא חקלאות שמתאימה לחברה מודרנית, ליהודי החדש, כמו שהתנועה הציונית ראתה את עצמה. ואם זה מתוך אילוץ ואם זה מסיבות אחרות, אבל התנועה הציונית לאט לאט התחילה להתיישב באמת באזורי המישורים, וכשאנחנו מכירים את הביטוי אין ההתיישבות, שאנחנו רואים אותו כאן במפה, הוא בעצם רצף המישורים הרטובים. כלומר, מישור יבש, כמו הנגב, לא בסיפור, ואזורים הרריים, כמו מרכז הגליל, שומרון ויהודה, גם הם לא בסיפור. והמפה הזאת, במידה רבה, מעצבת את גבולות המדינה היהודית. שוב, בשנות ה-40 יש קצת שינוי, ואז הנגב נכנס לגבולות המדינה היהודית. זאת מפת המדינה היהודית. אין התיישבות הררית ביוזמה של התנועה הציונית. אנחנו מכירים כמה התיישבויות הרריות ביוזמות פרטיות או קדם ציוניות. אפשר לדבר על מוצא, קריית ענבים. אנשים אמרו, מה אתם הולכים לגור באמצע ההר? וגוש עציון מהבחינה הזאת הוא סיפור די דומה. מומחים גדולים ממני יושבים פה, אבל עד שנות ה-40 יש רכישה של אדמות על ידי יהודים בגוש עציון על ידי גורמים פרטיים. התנועה הציונית לא מעורבת בעניין הזה בכלל. ובעצם אנחנו רואים איזשהו שינוי, רגע, אני רק חושב שקפצה לי שיקופית. אוקיי, עכשיו, על פניו ההתיישבות נועדה בעצם להוות אחיזה בקרקע וגם להוות בסיס כלכלי, כן? בעזרת התיישבות וחקלאות אפשר שאנשים יוכלו להתפרנס. משלב מסוים נכנס להתיישבות לא רק הממד המדיני, כלומר זה שלנו היהודים, לא רק הממד הכלכלי, אנחנו יכולים להוציא לחם מן הארץ, אלא גם הממד הביטחוני. זה מוטיב המתיישב הלוחם היה קיים מהעלייה השנייה.
בשנות ה-30 המיקומים של היישובים כבר לא נקבעו רק על פי היכולת החקלאית ורק על פי בואו נתפוס עוד קרקע, אלא גם מרכיב הביטחון. והחל מהחלטת החלוקה הראשונה של 1937, העובדה שהקמת יישוב תקבע גבול מדינה עתידית, הפך להיות מרכיב מאוד חשוב בקביעתם של מקומות יישוב. אנחנו יודעים על עמק בית שאן ויישובי חומה המגדל הראשונים שם, והניסיון למתוח קצת את הגבול מעבר לכביש הצפון וביישוב חומה המגדל המפורסם בחניתה. בשנות ה-40, אם עד שנות ה-40 ההתיישבות היא בעצימת עיניים בשיתוף פעולה של הבריטים, בשנות ה-40 ההתיישבות היהודית היא לדחוף לבריטים קוץ בעין, אם לא במקום יותר כואב. ולכן, בשנות ה-40 באה לידי ביטוי תפיסה שאומרת, איפה נתיישב? איפה שהם לא רוצים שנתיישב. איפה שאסור לנו לקנות קרקעות. בנגב, ולראשונה התנועה הציונית לוקחת על עצמה גם את אותם קרקעות שנקנו באופן פרטי בגוש עציון, קונה אותם מבעליהם הפרטיים, מוסיפה על זה עוד אדמות שנקנו מבעלים ערבים, וכך קם גוש עציון. אני אביא פה ככה דברים מעבודת אמי הבאמת מעולה של איש בית ספר שדה כפר עציון ובוגר המחלקה שלנו, ושני הדברים האלה תרמו לעבודה שלו להיות מעולה, בשבח האכסניה, נדב פרנקל, שאומר, תראו, אנחנו עכשיו נעשה היאחזות שהיא לא כלכלית, היא לא רנטבילית, היא לא באמת מחזירה את עצמה, אבל היא תהיה במקום שבו אנחנו צריכים את האנשים, ובדיון בקרן קיימת שקונה את אדמות כפר עציון, אומרים, תראו, זה אדמה לא טובה. לא טובה כלכלית, לא ממוקמת טוב, יקרה, אבל אנחנו נוטעים פה איזשהו יתד. אוקיי? עכשיו, מהבחינה של התרומה הביטחונית, אני לא רוצה יותר מדי לקלקל מיתוסים. בסופו של דבר, גוש עציון לא ממש חוסם את מגן על ירושלים מדרום, אפשר לעקוף אותו, הוא לא, כן, במידה רבה, ההגנה על גוש עציון מוציאה הרבה מאוד אנרגיות מירושלים, וחלק מהגילויים של נדב היה שבאמת התנועה הציונית אומרת, אנחנו לא הולכים להשתגע יותר מדי, אבל לא מקבלת החלטות. עכשיו, כן, אנחנו מדברים על זה שבמלחמת העצמאות, המיתוס הזה של התיישבות ביטחונית, שזה בולמת את צבאות ערב, התחזקה במיוחד לאור מה שקורה בדגניה או בנגבה, ולמדנו לאחרונה במחלקה שהיו עוד כמה יישובים שביטאו את מיתוס ההתיישבות שעוצרת את האויב ונשכחו מההיסטוריה כי לא היו שייכים לתנועה הנכונה. בוגר המחלקה נחום ברוכי דיבר איתנו על כפר דרום ועל בארות יצחק, וגם הסיפור של גוש עציון, דווקא הסיפור של גוש עציון לא מראה שנעצרו הפלישה, אבל הייתה טענה, האנרגיות של הליגיון הוצאו על גוש עציון וכך ניצלה ירושלים. עכשיו אני הולך לדברים שאני קצת מבין בהם יותר, וזה מה קורה אחרי קום המדינה. ואחרי קום המדינה, לכאורה, לא צריך יותר להתיישב, הגבולות נקבעו, הביטחון מושג על ידי צבא סדיר, אבל אנחנו רואים אחרי קום המדינה תנופת התיישבות שלא הייתה כדוגמתה בתולדות הארץ, מאז התקופה של נירה בפרה-היסטוריה ועד התקופה שלי בשנות ה-80. כן? לא הייתה תנופת התיישבות בארץ ישראל כמו שהייתה בחמש שנות קיומה הראשונות של מדינת ישראל, והסיבות היו גם מדיניות, ואני לא ארחיב את זה, ביטחוניות, כלכליות, אידיאולוגיות, אקולוגיות, כל הדברים שכאילו לא רלוונטיים יותר, היו עדיין רלוונטיים, ומי שרוצה לשמוע ולהרחיב, אז כמו שאמר בועז, שנה הבאה בקורס. אבל מה עושים בעצם היישובים מבחינה ביטחונית? ויש לנו פה כמה אמירות של גורמים שונים. בעצם אין מספיק צבא, הגבולות מפותלים, היישובים, כך מציגים אותם קברניטים מראשי הצבא והשלטון, הם סוג של מבצרים, אז אנחנו לא צלבנים, לא בונים מבצרים, חיים על אדמה, אבל ניתנת משמעות נוספת ליישובים. כדי לסבר את האוזן,
על כמות ההתיישבות לאחר קום המדינה, תראו את כמות היישובים שמוקמים בכל שנה, מבוקר לך בשנת תרלך, ועד לפיכך התכנסנו בשנת השח, הוקמו בארץ 300 יישובים, לפיכך התכנסנו בשנת השח ועד סוף 1953, הוקמו בארץ 422 יישובים. אוקיי? כלומר, תנופת ההתיישבות שידעה הארץ היא אדירה. סביבות גוש עציון נכנס לסיפור שלנו, אבל בעזרת מושג שנולד אז, הוא מושג מדיני, פרוסדור ירושלים. אוקיי? עד אז, כמו שאמרנו, אין התיישבות בער, אצלי כתוב 5:17 שניות. עד אז אין בעצם יותר מדי התיישבות באזור ההר, ואומרים, תראו, אנחנו צריכים ליישב את פרוסדור ירושלים, על פניו, כמו קבוצת אברהם שמקימה את כפר עציון, צריך לפנות לחלוצים שרק מחכים שיקרו להם להתיישב, אבל בקצב התיישבות כזה של 422 יישובים בחמש שנים, אין מספיק אנשים. ולכן חלק ניכר מהחלוצים שמיישבים את חבל עדולם ואת פרוסדור ירושלים, הם בעצם חלוצים בעל כורחם, חלוצים ללא הילה, חלוצים שאנחנו יכולים פה לראות ככה כמה מהתמונות שלהם, ויוסף וייץ, שהיה אחד מהסנגורים הגדולים של דחיפת התנועה הציונית להתיישבות בהר, אומר, תראו, החקלאים שלנו סוגדים למכונה, הם לא יצליחו להתיישב בהר. ההרים ימצאו את תיקונם ביישוב צפוף של יהודים פשוטים, את כיבוש השממה ותחיית האדמה יבצעו כנראה יהודי תימן, עיראק ומרוקו. לא בטוח שיהודי עיראק היו חותמים על ההגדרה יהודים פשוטים, אבל הוא כנראה התכוון לקורדים, הוא לא ממש ידע להבדיל. ואנחנו מכירים תופעה שנקראת כפרי עבודה, נשארו לי 3 דקות, אז אני אלך לדבר קצת על הסתיינות, ביטחון אני לא ארחיב, ואני רוצה מילה אחת על מה שקורה לאחר מלחמת ששת הימים. אנחנו אני אתמקד ב3-4 שנים לאחר מלחמת ששת הימים. התפיסה המקובלת היום בחברה הישראלית אומרת, אשכול היה סוג של יוסי ביילין, אבל זה לא נכון. אשכול היה במחלוקת הפנימית בתוך מפאי, הוא היה בן גוריוניסט, מה קרה לתעודה? הוא היה אקטיביסט, הוא האמין בקביעת עובדות בשטח. ומיד אחרי מלחמת ששת הימים הוא אמר, כן, השטחים האלה הם פיקדון למסע ומתן עתידי לשלום, אבל לא יהיה שלום עתידי בקרוב. ולכן אנחנו צריכים לקבוע עובדות בשטח, ואתם רואים איך קובעים עובדות בשטח, מקימים יישוב, מותחים את הגבול, ואנחנו באמת היישוב הראשון, כפר עציון, כבר בספטמבר. יש פה עדים על הפגישה עם אשכול, יוחנן? אתה גם היית אצל אשכול או רק חנן? לא? לא היית אצל אשכול. אבל בני כפר עציון מגיעים לאשכול, אומרים לו, אנחנו רוצים לחזור הביתה, והוא אומר, נו, קינדרלך, אם הם רוצים שיחזרו, מאחורי זה עומדת מדיניות. והמדיניות הזאת היא מיוצגת מאוד בתפיסה של יגאל אלון. אנחנו מכירים את הביטוי תוכנית אלון, שמעולם לא סורטטו על המפה, אבל באדיבותו של מי שהיה אורח בסמינר המחלקתי שלנו, אודי מנור, סרטט על פי הקווים העקרונים, אלון אומר, תראו, יש לנו בעיה, הרבה מאוד אוכלוסייה פלסטינית, יש לנו בעיה, אנחנו לא יכולים שהשטחים האלה יחזרו לידיים ערביות מסיבות ביטחוניות, ואנחנו צריכים באיזושהי צורה לרבע את המעגל. וכפלמחניק, כאיש תנועת העבודה, אנחנו קובעים את העתיד המדיני בעזרת התיישבות. והעקרונות שלנו להתיישבות הם מקומות שיש להם חשיבות ביטחונית, ואין בהם אוכלוסייה ערבית צפופה. והמפה הזאת שאתם רואים מול העיניים, היום אולי היו קוראים לה קנטונים, ובצורה זו או אחרת שטחי A ו-B של הסכמי אוסלו חופפים לה. המפה הזאת אומרת, תראו, יש אזורים, לא תהיה מדינה פלסטינית, הם יהיו חלק מירדן, האזורים הצפופים יהיו מחוברים. ויש אזורים שאפשר
לחבר אותם בחזרה למדינת ישראל. אנחנו רואים את גוש עציון, ואנחנו רואים את בקעת הירדן, אנחנו רואים איזשהו, נקרא לזה פרוסדור ירושלים הפוך, כן? את החיבור לבקעת הירדן ולים המלח, אפילו דרום רצועת עזה, שבאותם ימים היה עם אוכלוסייה פחות צפופה, ובסיפור הזה גם להתיישבות בגוש עציון יש תפקיד מדיני ביטחוני. תודה רבה.